מיטב יצרני ויבואני הצעצועים התכנסו באולם סטואה בגש והציגו את הצעצועים ומוצרי הילדים והתינוקות שיגיעו לחנויות בקרוב לקראת בעלת הקניות של ראש השנה. כתבתנו זיו המוגרבי ביקרה שם. המוצרים האלו הם מוצרים מאוד מאוד אטרקטיביים לילד לפעילות. הילד יכול להכניס את האצבעות בתוך המוצר, לשחק איתו, לראות את הצבעוניות, יכול גם לנשוך את זה, כך שזה מתאים מאוד מגיל 0 עד גיל 18. ישנם כדורי פעילויות, זה My First Soccer Ball, כדור הפעילות הראשון, שהוא גם אפשר לראות את הכדור עצמו, נוח מאוד למגע, גם משמיע רעש, גם צבעוניות. המוצר הזה זה שטיח פעילות אוניברסיטה של פלייגרו, המיוחד בו שניתן לחבר אותו לאפליקציות על ידי האייפון או הסמסונג, כל אחד במכשיר שלו, על ידי הורדת אפליקציה מהאינטרנט, אפליקציה של פלייגרו, להפעיל את המוזיקה במכשיר ולשמוע את הקול שבוקע מהרמקול המיוחד, לשים את הפלאפון בתוך המקום המתאים לו. האפליקציה כוללת חיות, קולות, שמות, צבעים מהממים, וכמובן התינוק יכול לשמוע ברעש מתאים לתינוק, הוא לא רעש בגלל גבוה במיוחד, הוא רעש בדיוק מתאים לתינוק, אפשר לשמוע גם את זה, לא ניתן להגביר יותר, וזה מין בייביסיטר לתינוק. הסרט יצא לפני שנה, בדיוק בזמן המלחמה, המוצרים הלכו בכמויות אדירות, המוצר הוא limited edition, כבר לא מייצרים אותו, אנחנו מוכרים רק את השיירים שלו, וזה ממש מוצר לאספנים, יש כל ארבעת הדמויות של צבי הנינג'ה, דמויות הפעולה. המחיר שלו לצרכן בסביבות 150 עד 180 שקלים. הלהיט היום, בעיקר של הבנות, זה הפאזל פרוזן, שפה עשו פאזל פרוזן עם שעון, כולל מנגנון בפנים, שבנוי מ-96 חלקים, ויש לנו כמובן גם פאזלים אחרים בצורת שעון, אבל זה הלהיט הגדול ביותר, הוא גם זוהר בלילה. אני מראה לכם עכשיו פאזל תלת-מימדי שבנוי מ-54 חלקים, עשויים פלסטיק קשיח, ופה אנחנו מראים את אחת הדמויות של המיניונים. המחיר של זה 39.90 לצרכן. יש לנו פאזלים תלת-מימדיים מוארים, כמו האמפייר סטייט בילדינג, רואים אותו שם המואר, האייפל המואר ומגדלור מואר. עלות פאזל מואר הוא 200 שקל. עלות פאזל רגיל, 150 שקל. כל הפאזלים האלה, התלת ממדים, אלה עשויים מפלסטיק, אלה עשויים מצפוג. למשל, חדש, קיבלנו עכשיו את האופרה בסידני.